שיעור מתורתו של רבי נחמן מברסלב. האזנה נעימה. עיקר הוא הרצון, שצריך האדם להרגיל את עצמו לחשוף ולהשתוקק ולהתגעגע בכל עת להשם יתברך ולתורתו ומצוותיו, ולהשתדל תמיד שיהיו לו רצונות טובים חזקים לקדושה. רבי נתן אומר, עיקר הוא הרצון. זה העיקר, זה הנקודה העיקרית. אנחנו רגילים לחשוב שהעיקר זה המעשים, התוצאות, מה אתה משיג, כמה הצלחת, גם בקדושה. אדם אומר, טוב, ההצלחה זה לא מה שחשבתי, זה לא גשמיות, זה לא קניינים, זה לא עסקים. טוב, הצלחה זה הקדושה, אז פה צריך גם להראות תוצאות, צריך להצליח, צריך ללמוד, צריך להתקדם, להתגבר על המידות הרעות, להגיע למשהו בחיים. אם אדם מרגיש שהוא לא מגיע ואין לו תוצאות, אז הוא מתייאש, הוא אומר, אז מה עשינו? אני לא מגיע למטרה. אומר רבי נתן, זה לא הנקודה. הנקודה זה לא התוצאות, הנקודה זה לא ההצלחה. העיקר הוא הרצון. שצריך האדם להרגיל את עצמו, לחשוף ולהשתוקק ולהתגעגע בכל עת להשם יתברך ולתורתו ומצוותיו, ולהשתדל תמיד שיהיו לו רצונות טובים חזקים דקדושה. בעולם רגילים להגיד שאדם לא מצליח לעשות משהו והוא אומר, אבל אני רוצה, אז אומרים לו, הרצון זה לא מעניין אותנו, מה תכלס, מה עשית בפועל? אז מה אם יש לך רצון טוב, אם אתה לא בפועל מגיע למה שאתה צריך להגיע, אז מה אכפת לנו מהרצון? רבנו אומר, לא ככה. וכמו שאמר רבנו זל בשיחתו הקדושה אימנו באותה עת שגילה התורה הנ"ל, כי אז שמענו השיחה הקדושה הנדפסת בשיחות הר"ן המתחלת, עולם הזה אינו כלום, שמבואר שם עוצם מעלת הרצון אל הקדושה. כי אמר רבנו זל שעיקר עבודת השם הוא הרצון. חידוש גדול. אם היינו שואלים מישהו, מה זה עבודת השם? עבודת השם, תורה, תפילה, מעשים טובים. זאת אומרת, תוצאות, לעבוד את השם, שאתה תעשה משהו, תעבוד ותגיע למשהו. זה מה שאנחנו היינו אומרים, שזה נקרא עבודת השם. הרבן אומר, עיקר עבודת השם הוא הרצון. זאת אומרת, אם אדם יש לו איזה גיליון של ציונים כמה הוא עבד את השם, אז שם הרשום כמה רצונות היו לו, כמה הוא רצה ללמוד, כמה הוא רצה להתפלל, כמה הוא רצה להתקרב לשם, כמה הוא רצה להתגבר על התאוות והמידות הרעות. רבנו כותב שם, כי לעבוד השם איני יודע מי הוא זה שיוכל לומר שיעבוד השם יתברך. מי יכול לעבוד את השם? יש מישהו שיכול לעבוד את השם? ואפילו מלאך ושרף אינו יכול להתפאר שיוכל לעבוד השם. כשאומרים לעבוד את השם, זאת אומרת באמת, בשלמות, ברצינות, עד הסוף, כמו שצריך. מי יכול להגיד, אני עובד את השם? אפילו מלאך ושרף ששורף עולמות שלמים באבל פיו, הוא גם לא יכול להגיד, אני עובד את השם. אז ממילא, אז מה הנקודה? רק העיקר הוא הרצון להשם יתברך. אז מה העיקר של העבודה שלנו?
מאחר שהתוצאות והשלמות זה לא העניין שלנו, אנחנו רחוקים מזה, ואף אחד לא יכול להגיד שהוא עושה את מה שמוטל עליו כמו שצריך, והוא יוצא ידי חובה. אז ממילא, אז מה העבודה? העיקר הוא הרצון. ואף על פי שנדמה שהכל רוצים להתקרב להשם יתברך, כי הכל חפצים ליראת שמך. ורבי נתן, מה זאת אומרת? הרי כל מי שקשור לקדושה נראה שהרי את זה הוא רוצה. אז מה אתה בא להסביר לי פה שהעיקר זה הרצון? אם אני בתוך העניין הזה, אז כנראה שאני רוצה לעבוד את השם. מה אתה בא לספר לי שהעיקר זה הרצון? אני בטח שאני רוצה, הרי אני בזה, לא? אז אומר רבי נתן, לא. זה נדמה שהכל רוצים להתקרב לשם. לא מבעיה שאין אדם אחד דומה לחברו בעניין הרצון. אבל האמת, אומר רבי נתן, בן אדם אחד הוא לא דומה לבן אדם השני בעניין הרצון. כי אם גם באדם אחד אין יום אחד דומה לחברו בעניין הרצון. לפעמים אדם רוצה, לפעמים הוא לא רוצה, לפעמים פחות רוצה. יש סולם שלם של מדרגות בעניין הרצון. וכן דיבר מזה רבנו זר כמה פעמים בכמה לשונות, שהעיקר הוא רק הרצון והכיסופים, שירצה ויחשוף תמיד ברצון חזק לעשות רצונו יתברך באמת. ואם אף על פי כן אינו זוכה, זאת אומרת הוא לא זוכה להוציא את הרצון שלו מכוח אל הפועל, הוא לא זוכה בפועל להשיג את המטרות הקדושות שהוא רוצה, מה לעשות? אם אף על פי כן אינו זוכה, מה לעשות? והתגבר לבלי להפסיק ולבטל הרצון חס ושלום. בנוהג שבעולם אדם רוצה משהו, לא עולה בידו, אז הוא כבר לא רוצה. יש אחד יותר, יש לו יותר רצונות. הוא רוצה ומנסה, לא הולך לו, מנסה עוד פעם. לא הולך לו, מנסה עוד פעם. טוב, אבל כמה אפשר? בסופו של דבר לא הולך לו, אז הוא אומר, טוב, די. מה יש לי להמשיך? מה עוזר לי שאני רוצה, הרי אני לא מגיע למטרה? בא רבנו ומחדש חידוש גדול. מה שאתה רוצה זה דבר אחד. זה עבודת השם. מה שאתה מגיע למטרה או לא מגיע למטרה, זה לא הנקודה. זה לא צריך להשפיע על הרצון שלך. זה לא חשבון נכון להגיד, אם לא הצלחתי להגיע למטרה, לא הצלחתי לעשות ולהגיע למה שאני רוצה, אז אין טעם יותר שאני ארצה, כי אני לא מגיע לשום דבר. הרצון זה לא איזה אמצעי להגיע למטרה, שאם הוא לא מצליח והוא לא משמש אותי, אז אין טעם להמשיך בו, כי הרי הוא לא מגיע למטרה. רבן אומר, לא, הרצון זה דבר בפני עצמו. גם אם לא הגעת לשום מטרה ולא עשית שום תוצאה, זה שרצית ועוד פעם רצית, זה בעצמו נקרא עבודת השם. זה חידוש עצום. ואם אף על פי כן אינו זוכה, מה לעשות? והתגבר לבלי להפסיק ולבטל הרצון חס ושלום. רק ירצה יותר, ברצונות חזקים יותר, והתגבר ברצון חזק וכיסופים גדולים להשם יתברך תמיד בכל עת לעולם ועד, כי העיקר הוא הרצון. זאת אומרת, רבנו מציג כאן דבר משונה לכאורה. אפילו אם אדם כל החיים רק ירצה ולא יעשה שום דבר ולא יגיע לשום תוצאה, כלומר אפילו לא יתגבר על שום תאווה ושום מידה רעה ולא יצליח ללמוד ולא להבין ולא שום דבר, כלום, לכאורה האדם הזה אין לו כלום ביד, רק מעשים רעים ומעשים טובים הוא לא זכה לעשות. אז האדם הזה אומר, כן, אבל רציתי. אז מה אם רצית? ככה אנחנו נגיד לו, ככה אנחנו גם נגיד לעצמנו, אז מה אם רצית? הבן אומר, זה לא נכון, העיקר זה הרצון. המהות הפנימית של כל המצוות, של כל עבודת השם, זה הרצון. וגם כשאתה עושה מצוות, החשיבות של כל מצווה, הערך של כל מצווה, המעלה שלה, זה כמה רצון יש בה. אנחנו יכולים לראות את זה אפילו באופן פשוט לגמרי מבחינה הלכתית. חז"ל אומרים שאדם חישב לעשות מצווה ונאנס ולא עשה, מעלה עליו הכתוב כאילו עשה. זאת אומרת, הוא רצה לעשות את המצווה, הוא רצה להניח תפילין, אבל הוא היה חולה, שכב במיטה ולא היה יכול, לא הייתה לו אפשרות. אז מה יש לנו כאן? רצון ללא מעשה. מה זה נקרא? מעלה עליו הכתוב כאילו עשה. זה נקרא שהוא עשה, אבל הוא לא עשה כלום. מה זה מעלה עליו הכתוב? הוא רצה,
הוא לא היה יכול. הנה אנחנו רואים מציאות הלכתית שהקדוש ברוך הוא אומר, זה נחשב שעשית. והפוך, אם אנחנו נראה אדם שעושה מעשה, נראה שחקן תיאטרון שעכשיו לא עלינו מציג הצגה של אדם דתי, ויש לו עכשיו תפילין הכי מהודרות, והוא מניח אותם במקום המדויק ומברך ברכה, מקיים את המצווה בצורה הכי מהודרת, הכי טובה. יש כאן מעשה מהודר, מדויק, אבל אין כאן שום רצון. הוא לא רוצה להניח תפילין, הוא לא מתכוון להניח תפילין. אז יש מעשה בלי רצון. מה זה נקרא? מצווה? לא. זה נקרא ביזוי מצווה. זה נקרא עבירה. יש פה מעשה בלי שום רצון, שום כוונה, שום שייכות. המעשה הוא לא מעשה. כי באמת, אומר רבי נתן, עיקר התכלית הטוב של הנשמה הקדושה הוא שתזכה לתכלית שלמות הרצון, שהוא בחינת רצון שברצונות. השאיפה שלנו, למה אנחנו רוצים להגיע, למה בסופו של דבר כל אדם צריך להגיע בחיים, התכלית הטוב של הנשמה. אז גם אם היו שואלים אותנו מה התכלית של הנשמה, היינו אומרים התכלית של הנשמה להגיע לשלמות, להגיע לשלמות בתורה, להגיע לשלמות בתפילה, במעשים טובים, בהתגברות על הרע, להגיע לשלמות, לקדש את עצמי. ככה אנחנו היינו אומרים, זה התכלית של הבן אדם. אומר רבי נתן, לא, זה לא התכלית. התכלית של הקדושה שאדם יזכה לשלמות הרצון, שהוא רצון שברצונות, שתזכה הנשמה שיהיו לה רצונות חזקים אמיתיים להשם יתברך, עד שתזכה להיכלל ברב הדרבין, שהוא רצון שברצונות, שזהו השלמות והמעלה העליונה מכל המעלות. התכלית, הפסגה שהמין האנושי יכול לשאוף אליו, מה שבן אדם יכול להגיע אליו, ומה שעובר על כל אחד בכל המצבים בחיים, המטרה של זה זה לחזק לו את הרצון. ואם הוא יגיע לרצון העליון, רצון שברצונות, שהוא רוצה באמת את השם, הוא יגיע למטרה שלו. אז ממילא כל העולם הזה זה חדר אימונים לרצון. עכשיו, בנוהג שבעולם, מאחר שאדם, כל אדם, זה שרחוק מן הקדושה וזה שקשור לקדושה, הוא מציג לעצמו שהמטרה בחיים זה להצליח. אחד שרחוק מהקדושה, הוא רוצה להצליח בענייני החומר. אחד שבתוך הקדושה, הוא רוצה להצליח בקדושה. כמו שאמרנו, יש לו מטרות, הוא רוצה להצליח. אבל אם המטרה בחיים זה להצליח, אז תראו מה קורה. יש שתי אפשרויות, אני רוצה להצליח. יש אפשרות אחת שאני אצליח, אפשרות שנייה שאני אקשל. אין עוד הרבה אפשרויות אחרות. עכשיו, אם בן אדם רוצה להצליח והוא מצליח, מה שקורה, נגמר לו הרצון. הוא הצליח, הוא הגיע למטרה, מה יש לו עוד לרצות? זאת המטרה, זה מה שהוא רצה, הוא הגיע לזה, ועכשיו הוא מרוצה מעצמו. לזה קוראים גאווה. וכשאדם מתגאה, אז הוא רחוק מהקדוש ברוך הוא בתכלית הריחוק. אז לפי דעתו הוא הגיע למטרה, אבל באמת הוא התרחק ממנה, כי הוא כבר לא רוצה, הוא איבד את הרצון. הוא הגיע למטרה, הוא מוצלח, אין לו עוד שאיפות להתקדם. הוא הגיע, הוא כבר לפי דעתו גדול בתורה, במידות, בכל דבר, או בעניינים אחרים של העולם. ואם הוא נכשל לפי דעתו, אז מאחר שהמטרה זה להצליח, אז הוא נכשל, הוא פספס את המטרה, אז הוא לא בכיוון, הוא מיואש. הוא מיואש, הוא איבד את הרצון, הוא כבר לא רוצה, הוא מיואש. מה יש לי להמשיך ולנסות להתקדם? הרי אני נכשלתי. אז יש לנו כישלון והצלחה, שמאחורי הכישלון עומד הייאוש, ומאחורי ההצלחה עומדת הגאווה. וככה זה כל בן אדם בעולם, רק כל אחד מגדיר אחרת מה נקרא הצלחה. לפי הקדושה זה לא הכיוון וזה לא הכיוון. בשני המקרים אתה טועה. המטרה שלך זה לא להצליח, ואם אתה נכשל אין לך מה להתייאש, כי זה בכלל לא קשור לעניין. מה המטרה שלך? המטרה שלך זה להגיע למצב שבו אתה כמה שיותר חזק, כמה שיותר זמן, כמה שיותר לעומק רוצה את השם. לכן רבנו בא ומלמד רצון. מה זה רצון? כשאני אצליח אני אמשיך לרצות,
כי המטרה זה לא ההצלחה. אז מה אם הצלחתי? אני רוצה את השם, רוצה להתקרב לשם. אין לי מה ליהנות מזה ולהסתפק ולהתגאות שהגעתי, לא הגעתי לכלום, הרי יש עוד הרבה. אני רוצה את השם, אני לא רוצה את ההצלחה הזאת. ואם אני נכשל חס ושלום, אפילו שאדם נכשל בעבירה, אז מה אני מתייאש? שלא הצלחתי? אבל אני יכול להמשיך לרצות. אני רוצה להתקרב לשם, אני יכול להמשיך לרצות להתקרב לשם גם עכשיו. אף אחד לא מכריח אותי להפסיק לרצות. אם המטרה זה להצליח, אז יש לי מה להתייאש. אבל אם המטרה זה לרצות, אני יכול להמשיך לרצות. אז מהם לא הגעתי למטרה? זאת לא המטרה שחשבתי. זה מה שאומר רבי נתן, התכלית של הנשמה, תכלית שלמות האדם, זה שיגיע למצב שהוא תמיד רוצה קרבת השם. בעלייה הוא לא מתגייר, הוא ממשיך לרצות. בירידה הוא לא מתייאש, הוא ממשיך לרצות. מה שלא עובר עליו הוא רוצה את השם. הוא לא מסתכל אם אני נכשלתי, אם אני הצלחתי, זאת לא הנקודה בכלל. כמו שמצינו שמשה רבנו עליו השלום, שהוא מבחר המין האנושי, ומי לנו גדול ממשה רבן של כל הנביאים והצדיקים האמיתיים של כל הדורות. זה השיא השיאי, מבחר המין האנושי. ובסוף בעת הסתלקותו, שאז זכה בוודאי לתכלית שלמות המעלה שאי אפשר להשיג, אז בוודאי כשמשה רבנו סיים את החיים שלו בעולם, אז בוודאי הוא הגיע, הוא היה האדם הכי גדול שיש בעולם. אז בוודאי הוא הגיע למעלה הכי גדולה שבן אדם יכול להגיע. וכל עיקר עוצם הפלגת מעלתו, אז כשמשבחים את משה רבנו בהסתלקותו, למה הוא הגיע? הוא שזכה בעת הסתלקותו הקדושה להיכלל ברעב הדרעבים, שהוא רצון שברצונות, כמובן בזוהר הקדוש, שהסתלקות משה היה בשבת במנחה ברעב הדרעבים. הבן אדם הכי גדול סיים את תפקידו בחיים, למה הוא הגיע? היינו אומרים לשיא החוכמה, לשיא הקדושה, לשיא הנבואה, לשיא ידע, לשיא ראייה רוחנית, לשיא טהרה. לא מציינים את כל השיאים האלה. הוא הגיע לשיא הרצון. הוא הגיע לרצון שברצונות. נמצא ששלמות הרצון הוא גבוה מן הכל. וכל עיקר התכלית של כל התורה והמצוות הוא לזכות לרצון ולהיכלל ברצון העליון. כי משה רבנו הוא בעצמו בחינת התורה והמצוות. ועל כן משה רבנו גימטריה תרי"ג, כי הוא בעצמו בחינת כלליות תרי"ג מצוות התורה. ותכלית שלמות מעלת משה רבנו הוא שנכלל ברצון שברצונות ברעב הדרעבים. יש כל מיני רצונות. מה זה רצון שברצונות? זאת אומרת, בתוך הרצונות יש את הפסגה של הרצון. אז בוא נגיד שמדברים בוודאי על רצונות של קדושה. אדם רוצה ללמוד, רוצה להתפלל, רוצה לעשות מעשים טובים, רוצה להתגבר על החטאים שלו, רוצה להתקדש. יש הרבה רצונות. אבל יש רצון שברצונות. רצון שברצונות, אני רוצה את השם. אני רוצה את השם. אז אפילו שלא הצלחתי להשיג שום דבר אחר, שום רצון אחר, אני רוצה את השם. זה אבא שלי, אני רוצה אותו. בלי הסברים, סיבות, מגיע לי, לא מגיע לי, חשבונות, אני רוצה את השם. דבקות. נמצא שתכלית כל המצוות שהן בחינת משה רבנו, עיקר התכלית הוא לזכות לרצון בשלמות, שהוא בחינת רצון שברצונות. גם לפי מה שאמרנו, אולי אפשר לפרש רצון שברצונות, רצון כזה ששום דבר לא יוכל לשבור אותו, ששום עלייה, שום הצלחה לא תוכל להחליש את הרצון, כי כבר הגעתי ומה יש לי עוד לרצות, ושום ירידה לא תוכל לשבור את הרצון, כי אני כבר אבוד ואין תקווה ובשביל מה לי לרצות. רצון כזה ששום דבר לא יוכל לשבור אותו. כמו שאומר שיר השירים, מים רבים לא יוכלו לחבות את האהבה ונערות לא ישתפו. כי כל המצוות אנו עושים שיהיה לרצון לפניו, כמו שאמרו אבותינו, זה נחת רוח לפניי שאמרתי ונעשה רצוני. אומר רבי נתן, תראו, סך הכל כשאנחנו מדברים על מצוות, מה זה מצוות? זה רצון השם. למה אנחנו עושים את זה? כי זה רצון השם. מה שגורם לפעולה מסוימת להיקרא מצווה, שיש לזה חשיבות, שיש לזה מעלה, שזה מקבל שכר, זה בגלל שזה רצון השם. אז מה הופך דבר מסוים לבעל חשיבות? הרצון, הרצון העליון. רבי נתן, כל המצוות אנו עושים כדי לרצות אותו,
שיהיה כרצונו. אז אם אלה זה שוב חוזר, שהנקודה הפנימית של הכל זה הרצון, אני רוצה לעשות לו נחת רוח. היינו שנזכה על ידי המצוות להיכלל ברצון העליון, שהוא בחינת הסתלקות משה, שהוא כלליות התורה והמצוות. כי עיקר ירידת הנשמה לזה העולם האחור והשפל הוא רק בשביל הרצון. זאת אומרת, בוודאי שאנחנו צריכים לעשות פה מעשים ולהתגבר על המידות הרעות ולהתמודד וללמוד לעבור כל מה שכל אחד עובר, אבל מה המטרה של זה? מה הסיבה של זה? לאן זה הולך? כדי להגיע לרצון. זאת אומרת, אם אדם חלילה עושה את כל מה שהוא עושה ואין לו שום רצון לשם, אז הוא בכלל לא בכיוון, הוא לא הבין את הנקודה. אם זה לא מחזק, אם כל מה שאני לא עושה לא בונה לי את הרצון, מחזק לי את הרצון, אז אני לא בכיוון, כי כנראה שאני עושה את זה בצורה של הצלחה, שאני צריך להצליח. אז זה לא קשור לרצון, אני רוצה להצליח. אז אמרנו, אם אני מצליח אני מתגאה, אם אני נכשל אני מתייאש, אבל זה לא בונה לי את הרצון. אבל אם אני רוצה להתקרב לשם, אז אם אני מצליח, אז אני רוצה להתקרב לשם. למרות ההצלחה שלי, אני לא רוצה לטעות, לחשוב שהגעתי למשהו. אם אני נכשל, למרות הכל, אני רוצה להתקרב לשם. אז למרות הכל, הוא בונה לי את הרצון. כל פעם שאדם רוצה, למרות מה שעבר עליו, למרות מה שהוא הצליח, למרות מה שהוא נכשל, הוא ממשיך לרצות את השם, לזכור שהשם זה הנקודה, אז עכשיו הוא רוצה יותר. אם אדם 20 שנה מתחזק, ועובר עליו גלים, כל משבריך וגליך עליי עברו, עליות, ירידות, בלבולים, ספקות, הרפתקאות, קשיים, מסורים, אז זה שעכשיו אחרי 20 שנה הוא ממשיך לרצות את השם, זה לא הפירוש. טוב, זה מראה שהוא באמת רוצה. לא, הפירוש הוא שאחרי שהוא רצה את השם וניסה לעבוד אותו ולא הלך לו, אז עכשיו הוא רוצה את השם. אבל עכשיו הוא יותר רוצה את השם, כי הוא רוצה את השם למרות מה שעבר עליו. אז אחרי 20 שנה זה למרות 20 שנה, זה רצון מאוד גדול. זה לא כאילו, טוב, אני מחזיק מעמד 20 שנה, לא. זה שאני רוצה, ואני יותר רוצה ויותר רוצה. כי אם לא הייתי יותר רוצה, לא היה לי כוח להתגבר על כל מה שעבר עליי, כי זה כל פעם מתווסף. עוד בעיות, עוד בלבולים, עוד ספקות, עוד ירידות, עוד הצלחות, עוד גאווה, עוד ייאוש. אדם אומר באיזשהו שלב, די. אם הוא לא אומר די, הוא ממשיך לרצות את השם, אז הפירוש הוא שהרצון שהוא הצליח לגייס הוא יותר גדול. אז עיקר ירידת הנשמה לזה העולם האחור והשפל הוא רק בשביל הרצון, כדי שתזכה לרצון בשלמות. ובשביל זה הוכרחה הנשמה להירד ולהתרחק ממקום מעלתה ולבוא בעולם הגשמי האחור והשפל ולהתלבש בגוף גשמי, בחומר עב ומגושם, וזה העולם העשייה בתכלית הריחוק ממקום כבודה. למה כל כך רחוק? למה כל כך נמוך? וכל זה היה בשביל הרצון. כשאדם הוא קרוב ויש לו את מה שהוא צריך, יש לו את מה שהוא רוצה, אז הוא לא רוצה את זה. אבל כשאדם מה שהוא רוצה זה מאוד רחוק ממנו, ואם הוא רוצה את זה, אז הוא צריך לגייס כוח רצון מאוד גדול, כי זה מאוד רחוק. עד שהוא יגיע לזה, הוא מתגעגע לזה, הוא מצפה לזה, הוא מקווה לזה, הוא חולם על זה, מתפלל על זה, משתוקק לזה, מחכה לזה. אז הוא בונה רצון, כי זה מאוד רחוק. כשאדם רוצה משהו, הוא מאוד רחוק, אז הוא רוצה אותו מאוד חזק. אז לכן אומר רבי נתן שהקדוש ברוך הוא רוצה שהאדם יהיה לו רצון של קדושה, אז בשביל רצון צריך להיות מאוד רחוק. לכן האדם ירד לעולם הזה, כי השם יתברך רצה לזכות את ישראל שיזכו לכל טוב, לטוב האמיתי בשלמות העולה על הכל. והשם יתברך יודע שעיקר תכלית הטוב הוא לזכות לרצון בשלמות. על כן הוכרחה הנשמה להתרחק ממקום כבודה ולירד לזה העולם הגשמי, כדי שיתגבר ברצון ביותר. כי זה ידוע בחוש שכל מה שנתרחקין יותר מתגבר הרצון ביותר. כי הבן, כל זמן שהוא אצל אביו, אף על פי שאהבתו חזקה מאוד, אף על פי כן, אין שייך לומר שיש לו רצון וגעגועים לאביו, מאחר שהוא אצלו תמיד. אני לא יכול להתגעגע למי שכל הזמן איתי. אני שמח איתו, אבל אני לא,
אני לא רוצה אותו, הוא לא חסר לי. אבל כשהבן נוסע מאביו לאיזה מקום, אז הוא מתגעגע ברצון חזק לאביו. וכל מה שהבן יתרחק יותר מאביו, מתגברים ביותר הרצונות והכיסופים והגעגועים לאביו. ועל כן הוכרחה הנשמה לרד ממקומה הגבוה מאוד מאוד, ולהתלבש בזה העולם הגשמי הרחוק בתכלית הריחוק משורש נשמות ישראל, כדי שיתגבר הרצון של הנשמה ביותר מחמת שהיא רחוקה מאוד משולחן אביה. והיצר הרע כמובן מפרש אחרת את הריחוק. הריחוק הזה, הריחוק הבסיסי, שאדם רחוק, ואם הוא חותך עלילה עוד יותר מתרחק, אז הוא אומר, אם אני כל כך רחוק, אולי אני דחוי, אולי אני לא רצוי, אולי אני סיכוי, אולי אני לא שייך לזה, אולי בכלל זה לא קשור אליי. היצר הרע רוצה להסביר שהריחוק ואפילו הנפילה, הפירוש שלהם זה שאתה אין לך מה לרצות ואתה גם לא רצוי, זה לא שייך בכלל. אומר רבי נתן הפוך, הריחוק הזה הוא בא להגיד כמה אתה צריך לרצות. כי כל מה שרחוקים יותר מאביו, מתגבר הרצון יותר. ובאמת זה עיקר הניסיון והבחירה של האדם. אם חשבנו עד עכשיו שעיקר הניסיון והבחירה של האדם זה להתגבר על התאוות, על המידות הרעות, אומר רבי נתן לא. הבחירה והניסיון של האדם זה לרצות או לא לרצות את השם. זה הבחירה והניסיון האמיתי והעמוק ביותר שלו. כי אמרנו, אם הוא מצליח, יש לו ניסיון לרצות או להתגאות. אם הוא נכשל, יש לו ניסיון לרצות או להתייעז. זאת אומרת שהניסיון שמלווה את האדם כל הזמן, בכל נקודה ונקודה, זה הרצון. כי באמת כל מה שרחוקין יותר, הרצון מתגבר ביותר. וכל זמן שהרצון בשלמות כראוי, בוודאי יזכה על ידי זה ההתרחקות דווקא למעלה נפלאה. אתה רחוק. אם אתה תתגבר ברצון, הריחוק הזה יוליד מעלה נפלאה. כמו חץ שמותחים אותו אחורה, כמה שמותחים אותו יותר אחורה, אם הוא מכוון ובעניין בסופו של דבר להיקלה קדימה, אז הוא יגיע יותר רחוק. זאת אומרת, אם אדם מה שלא עובר עליו הוא ממשיך לרצות, אומר רבי נתן, מובטח לו שמכל מה שיעבור עליו יגיע למעלה נפלאה. כי יזכה להיכלל ברצון העליון, ברצון שברצונות, על ידי רצונו החזק מאוד שזכה בזה העולם הרחוק דווקא. דווקא מחמת גודל ההתרחקות זכה לרצון חזק בשלמות. לכן אנחנו רואים הרבה פעמים שאנשים שבאו מרחוק, אם זה גרים, אם זה בעלי תשובה, יש להם רצון יותר חזק. באו מרחוק, זה בוער אצלם, זה כואב להם, הם רוצים, הם חייבים. אתה רואה לפעמים באדם כאילו שהוא קרוב, אז זה, טוב, מה, אני כבר פה בעניינים, הוא מרגיש את עצמו בתוך הקדושה, הוא לא מרגיש שהוא רחוק. כי דווקא מחמת גודל ההתרחקות זכה לרצון חזק בשלמות, שרק בשביל זה ירד לזה העולם. כדי לזכות כאן דווקא לרצון העליון, מחמת שזה העולם רחוק ביותר בתכלית הריחוק. אבל השם יתברך נתן בחירה לאדם, ועל כן את זה לעומת זה עשה אלוקים. כי ברא בזה העולם כמה דברים, והלביש בהם חיותו יתברך, ונתן בחירה לאדם. דהיינו שיש גם רצונות לתאוות עולם הזה, שאלו הרצונות הם מתנגדים כנגד רצון דקדושה. כי עיקר כל התאוות הם רצונות נפולים, ועל כן נקראים תאוות, שהוא בחינת חמדה ורצון. וכשמתגברים חס ושלום התאוות של העולם הזה, שהם רצונות דסיטרא אחרא, אזי חס ושלום נפגם הרצון דקדושה. עד שחס ושלום יכול לשכוח לגמרי את הרצון דקדושה. עד שישכח מלחשוף ולהשתוקק להשם יתברך. זה נראה כאילו שאדם חלילה מתאווה לדברים או נכשל בדברים שנגד רצון השם, שהבעיה הגדולה שיש בזה שהוא נטמע, שהוא מתרחק, שהוא כבר לא שייך לקדושה, נראה שכאילו זה הבעיה. אומר רבי נתן, זה לא הבעיה, הבעיה אחרת היא יותר גדולה. הבעיה שהוא רוצה, אם אדם נכשל בדבר, נפל באיזה עניין, הוא לא באמת רוצה את זה, הוא יעשה תשובה. אבל אם הוא מתחיל לרצות את זה, אז יש לו כבר תחליף לרצון. אז הוא יכול לשכוח מה הוא באמת רוצה. וזאת הסכנה הגדולה. שהתאוות והמידות הרעות, הם יכולים לתת לאדם תחליף
לרצון של הקדושה. הנה, יש לו מה לרצות, יש לו למה לבאור, יש לו למה להתאבות. אז הכוח הזה של הרצון, שזה עיקר הבחירה שלו, הנה, זה כבר פועל באיזה כיוון. רבנו אמר קודם שיש כמה מעלות ברצון. אני לא יודע אם יש מצב כזה שהרצון בא מהשכל. הרצון זה משהו יותר פנימי ויותר עליון, גם מהשכל, גם מהמידות, גם מחוכמה בין הדעת וגם מכל המידות. אני לא יודע אם רצון יכול לבוא משכל. לא אדם אומר, טוב, אני חושב שאני רוצה. אדם רוצה. רבנו אומר, הרצון יכול להיות מומר. אפשר להמיר אותו. אפשר לקלקל אותו. אדם כל הזמן רוצה. בן אדם שלא רוצה הוא מת. תסתכלו על אלה שנוסעים בכבישים המהירים לשני הכיוונים. זה תנועה של רצונות. אלה רוצים, רוצים, רוצים. מה אתם רוצים? הם נוסעים. לאן אתה נוסע? ואלה, הצד השני, כולם רוצים, רוצים. אם אולי הרוצה הוא נשאר בבית. כל הזמן אנשים הולכים לאנשהו, קמים, עושים. מי שהוא לא עושה את זה, אז יש לו כבר בעיה. הוא כבר מתחיל לדאוך. אז רבנו אומר, יש שני רצונות. יש רצון של קדושה ויש רצון של תאוות. ברגע שאדם יש לו תחליף, יש לו בעיה, כי הוא שוכח את מה הוא באמת רוצה. אנחנו כל הזמן רוצים, כל הזמן רוצים להתמלא, כל הזמן רוצים להתענג, כל הזמן רוצים להתעלות. הרצון הזה הוא רצון להתקרב לשם. אבל אם אדם לא מבין את זה, לא קורא את זה נכון, אז אפשר לרמות אותו, בוא תרצה דבר אחר. ובאמת, השם יתברך ברא כל הדברים שבעולם הזה, שיש לאדם תאווה אליהם, ברא הכל לטובתנו, בשביל קיום האדם. כי באמת לא היה אפשר לאדם להתקיים בעולם הזה אפילו שעה קלה, לגודל רצון וכיסופין והשתוקקות הנשמה הקדושה שבאדם, אשר אם השתוקקת תמיד לשוב אל דודה, למקור חוצבה, ברצון חזק ותקיף מאוד, כי שורש הנשמה למעלה הוא ממקור הרצון, מבחינת רב עד רבים, שהוא שורש נשמת ישראל הכלולים במשה רבנו, אשר טבע הנשמה תמיד לחשוף ברצון חזק מאוד להשם יתברך, בפרט בבואה לעולם הזה השפל והגשמי, הרחוק בתכלית הריחוק ממקום קדושתה, אשר מחמת זה מתגבר כאן בעולם הזה הרצון יותר ויותר. ועל כן מגודל הפלגת עוצם הרצון החזק שיש לנשמה בעולם הזה לשוב למעלה לשורשה, לא היה אפשר לנשמה שתתקיים בגוף אפילו שעה קלה. מנתן אומר, אם היו נותנים לנשמה בלי הפרעה לרצות את מה שהיא רוצה, הנשמה הייתה עוזבת את הגוף פחות משעה. היא לא הייתה ממשיכה להחזיק פה, היא לא רוצה להיות פה, היא רוצה משהו אחר. היא רוצה לחזור לשורשה, היא רוצה להיכלל באין סוף. זה המהות שלה, זה הרצון שלה. אז חסד השם שהקדוש ברוך הוא עשה דבר שלא ייתן לה לרצות יותר מדי, יעצור אותה, אחרת היא לא תוכל להתקיים בעולם ולא תתקיים כוונת הבריאה. ועל כן למחיה שלח אלוקים כל ענייני אכילה ושתייה וכיוצא אשר ברא אלוקים בזה העולם, אשר על ידיהם יכולה הנשמה להתקיים בגוף בזה העולם. אם כל ענייני ההכרחיות היו בלי שיהיה בזה שום תאווה ושום משיכה, הנשמה הייתה מואסת בזה והאדם היה נפטר. הוא לא היה בכלל שום שייכות לעניין הזה. כמו שאדם, אנחנו רואים שאדם הוא מרגיש צער גדול או שמחה גדולה, אז הוא מואס באוכל והוא כאילו, מה אכפת לי עכשיו? מה זה מעניין אותי? כשאדם הוא מאוד מרוכז באיזה חוויה פנימית עמוקה, אז כבר לא אכפת לו מעניינים האלה. אז אומר רבי נתן, אלמלא שהיה טבוע בתוך המציאות תאוות ורצון ורצונות שמושכים את האדם, אז אדם היה גומר פה את הסיפור. אבל הקדוש ברוך הוא רוצה שהוא יתקיים בעולם, אז הוא נותן לו כאילו ניצוצות מהרצון הזה, הוא מפזר אותם בכל מיני דברים כדי להשאיר אותו פה. אז במקום שכאילו יסתכל למעלה ויגיד, הנה זה שם, אני רץ על זה, אני הולך על זה ואני עוזב פה את המקום הזה, אז הוא מסתכל ואומר, אולי זה פה, הנה זה קצת פה, זה קצת פה, זה קצת פה, זה קצת פה, בינתיים הוא נשאר פה, כי זה קצת מפוזר בכל מקום. אז יש בזה תועלת, רק יש בזה גם, תכף נראה, מסתם הסכנה, שאם הוא מתבלבל וחושב שזה רק פה, אז הוא כבר עוד פעם מפסיד את הכל, כי זה לא פה בכלל, רק פה זה, בשביל שתישאר פה, אז יש פה כמה דברים שיחזיקו אותך פה. כמה שהאדם הוא יותר קשור לעולם הזה,
כמה שהרצון שלו נאחז בעניינים של העולם הזה, אז קשה עליו הפרידה, כמה שהוא התרגל לרצות את תאוות העולם הזה, קשה עליו הפרידה. אבל אם הוא התנקה מהרצונות הנמוכים, והאחיזה שלו בעולם זה רק משום שככה צריך להיות וזה רצון הבורא, אז כשמגיע הזמן הוא אומר שתבח שמו לעד, אני שמח להיפטר מן העולם הזה. אז יש פה איזה צער מסוים של דבר שהוא דבוק ומחובר היטב, קשה לו להיפרד. אבל זה עזרת השם נזכה לרצון הזה. אז קודם כל רבנו אומר יש כמה דרגות ברצונות, אבל קודם כל דיברנו על זה בפשטות, הרצון יש לו ערך אפילו אם אתה לא עושה כלום. רציתי לשמור את העיניים, לא שמרתי, אז מה זה עוזר? רציתי, מה שלא שמרתי, לא שמרתי, אבל מה שרציתי, רציתי. רציתי ללמוד, לא למדתי, אז מה זה עוזר? זה עוזר. הרצון הוא מצווה, הרצון הוא קדושה, זה מה שיוביל אותי הלאה. עכשיו אתה אומר, אולי אני עובד על עצמי? בסדר, אז בוא נראה בדיקה ברצונות. יש דרגות לרצונות. אחד שרוצה והוא לא עושה שום דבר בשביל זה, אז אולי באמת הוא עובד על עצמו. הוא רוצה שיקרה משהו, זה גם רצון, אבל זה רצון מאוד כללי. אחד שרוצה, הוא מנסה ולא עולה בידו, אז טוב, עובדה שהוא רצה, כי לפחות הוא ניסה. אז יש בזה דרגות. יש אחד רוצה שיקרה לו משהו טוב, הוא לא עושה שום דבר בשביל זה, הוא היה רוצה להיות צדיק, למה לא? לא אכפת לי לקום בבוקר להיות צדיק, זה גם רצון, אבל זה רצון נמוך. זה גם רצון, יש אחד שגם את זה לא רוצה. יש אחד שרוצה להיות צדיק, אז הוא מתכנן איך הוא יהיה צדיק, ובסוף הוא לא צדיק. אז מה זה? זה גם רצון, אבל יותר אקטיבי. ויש אחד שמנסה, וקצת הולך לו, וקצת לא הולך לו, והוא מנסה, ועולה, ויורד, ונשבר, והוא עוד יותר רוצה, ועוד יותר מנסה, אז זה רצון יותר חזק. יש בזה דרגות. העיקר שרבנו אומר כאן, זה לא מצד שאתה תבדוק אם הצלחת או לא. מצד שתדע שאם אתה ממשיך לרצות, אז יש לזה כוח, וזה יוביל אותך הלאה, אפילו אם לא הצלחת לעשות שום דבר בפועל. זה החידוש. אבל בוא נחזור פה למהלך שהוא אומר, כי בכל התאוות שבזה העולם, מלובש בהם רצונות עליונים. כי יש בכולם ניצוצות קדושות עליונות, שהם נמשכים מרצון העליון. ומחמת שהנשמה מוצאת גם בזה העולם רצונות עליונים, המלובשים בכל דבר, על כן היא מרוצה קצת להתמהמה בזה העולם. טוב, בסדר, אני מוכנה עוד קצת להיות פה. למה? כי מצאתי פה עוד איזה משהו שיש בזה כנראה איזה ניצוץ, אחרת לא הייתי יכולה בכלל להישאר פה. בכדי לעלות אלו הרצונות, כדי שיתווסף עליה אור הרצון יותר ויותר, על ידי שתזכה לעלות כל הרצונות הנפולים המלובשים בכל עסקי העולם הזה, באכילה ושתייה וכיוצא. נמצא שבאמת כל הדברים של העולם הזה שיש לאדם רצון ותאווה אליהם, הכל הוא לטובה בשביל קיום העולם. בפשטות, בשביל קיום העולם. ועל כן מתקיים נפש האדם בקרבו על ידי אכילה ושתייה, מחמת שבהם מלובש רצונות עליונים, אשר רק על ידי זה יש קיום לנשמה בזה העולם. מחמת שמוצאת גם כאן רצונות עליונים. אז לכאורה זה בסדר, עד כאן זה טוב, אמרנו יש רצונות עליונים בכל דבר, אז היא נשארת פה גם. אבל יש כאן בעיה. אבל מחמת שאלו הרצונות מלובשים בדברים גשמיים, יש בהם אחיזת הסיטרא אחרא. על כן צריך האדם להתגבר מאוד שלא ייפול לתאווה לרצון גשמי חס ושלום, אשר על ידי זה חס ושלום יהיה נפגם הרצון דקדושה חס ושלום. זאת אומרת, אדם רוצה לאכול. למה הוא רוצה? כי הוא נהנה, ובתוך ההנאה זה מושך אותו, הוא רוצה את זה, מה שמענג אותו זה, הוא נמשך לזה. אז אם הוא זוכר שהעונג הזה והתשוקה שיש לו לדבר הזה זה רק ניצוץ מתוך הרצון העליון, וזה רק מלובש בדבר הגשמי, ואז למשל כשהוא מברך על האוכל, אז מה הוא עושה כשהוא מברך על האוכל? הוא מזכיר לעצמו שהמקור של השפע הזה הוא דבר יותר עליון, שהטוב הזה שאני נהנה ממנו הוא מגיע מהשם, אני רוצה את השם, אני רוצה להתקרב לשם, אני מודה לשם. אז הוא מצליח לנתק את הטוב הזה ולא ליפול ממנו. אבל אם הוא שוכח שזה השם, והוא חושב שהדבר הזה זה ישות בפני עצמה, הוא נתפס לגשמיות של הדבר,
ללבוש של הדבר, כאילו שמה שנותן לו את התענוג ומה שהוא רוצה זה רק הגשמיות שיש בדבר הזה, אז הוא נלכד בתוך הרצונות של הסדרה אחר. ונפגם הרצון דקדושה, אז מה הוא חושב? שהוא רוצה רק דברים חומריים, הוא רוצה רק את הלבושים. על כן צריכים להסתפק במועט מאוד בכל ענייני העולם הזה. אפילו מועט, מעט המוכרח, צריכים להתגבר מאוד מאוד שיהיה בקדושה ובתארה, באופן שלא יהיה נפגם על ידי זה הרצון דקדושה. אם אתה רוצה כל מיני דברים של העולם הזה, אז זה מסוכן, אתה יכול לשכוח מה אתה רוצה באמת. אתה חושב שאתה רוצה בית, ואתה רוצה פרחים בגינה, ואתה רוצה רכב, ואתה רוצה לטייל, אתה רוצה מסעדות, אתה רוצה לטייל, אתה רוצה לראות, אתה מתחיל להתבלבל, אתה כבר שכחת מה אתה רוצה. אז לכן אומר רבנו, אל תתלהב יותר מדי מהעולם הזה, מה שצריך מהעולם הזה בשביל להתקיים פה, להחזיק פה, להיות פה, בסדר, אבל באופן שלא יהיה נפגם הרצון דקדושה. רק אדרבה, זה כל מה שאוכל ושוטה וכיוצא יזכה לרצון דקדושה יותר ויותר, כמו שכותב רבנו זה במקום אחר, שמי שזוכה יכול לקבל בעת האכילה דווקא הערת הרצון. עכשיו אני נהנה, מאיפה באה לי ההנאה הזאת? מאיפה בא התענוג הזה? זה בא מהשם, הוא הלביש את זה בדבר הזה. באמת אני רוצה אותו, אני לא רוצה את הלבוש הגשמי הזה, אני רוצה את המשפיע, אני לא רוצה את הניצוץ שהושפע. אם הרצון להתקדש ולהתאר, שלכאורה זה רצון טוב, הוא גורם לאדם גאווה או ייאוש, סימן שמעורב בזה דברים לא נכונים, שזה באמת הוא רוצה רק את עצמו, הוא לא רוצה את השם. אני רוצה להיות צדיק, אני צריך להיות צדיק, או בשביל שידעו, בשביל שאני ארגיש את עצמי טוב. אני לא יכול להרגיש את עצמי טוב אם אני לא צדיק, אם אני לא חכם, אם אני לא עושה דברים גדולים. אז אני עושה את זה בשבילי, אני עושה את זה בשביל שאני אהיה כזה. אבל אם אדם לא מצליח להיות מה שהוא רוצה, ולמרות הכל הוא ממשיך לעשות, סימן שהוא רוצה את רצון השם שבדבר, לא את התועלת שלו שבדבר. כי גאווה כבר אין לו מזה, כבוד כבר אין לו מזה, תועלת כבר אין לו מזה, אז למה אתה ממשיך לעשות? אתה רואה, למה אתה לומד? אתה תלמיד חכם כבר לא תהיה, גדול הדור כבר לא תהיה, אז למה אתה לומד? כסף בכולל כבר לא מקבלים, אז למה אתה לומד? אז כנראה שאתה לומד כי אתה רוצה לעשות רצון השם. למה אתה מתגבר? למה אתה נלחם עם התאוות? אתה רואה שאתה נכשל כל כך הרבה פעמים, אז בשביל מה? אתה כבר אין לך את האפשרות להרגיש את עצמך, איזה צדיק אני, איזה בן אדם קדוש אני, את זה כבר הפסדת, אז למה אתה ממשיך? כי אני רוצה לעשות רצון השם. אז אפילו אם אני פעם אחת אתגבר על היצר הרע ומאה פעמים אני אקשל, אני אמשיך לרצות, אולי עוד פעם אני אזכה לעשות רצון השם. אם זה רצון השם, זה לא משנה לי אם הצלחתי או נכשלתי, זה כואב לי כשנכשלתי, אבל זה לא גורם לי להפסיק לרצות, כי זה לא פה שאני בונה לעצמי איזה מעמד רוחני. השם לא רוצה שאני אהיה צדיק, השם רוצה שאני אעשה רצונו, בתור צדיק, בתור רשע, בתור כל דבר. לא רק צדיקים יכולים לעבוד את השם. אם אדם חלילה עשה עבירה, השם לא רוצה שאני אעשה את הדבר הזה. אבל עכשיו ברגע זה מה השם רוצה? יש רצון השם. השם רוצה שתעשה תשובה. כן, אבל איזה צורה יש לי? זה כבר חשבונות של גאווה. אין לך צורה. אבל מה השם רוצה? השם רוצה שתבקש סליחה ותמשיך הלאה. כן, אבל כן, אבל זה מתחיל להיות הדברים הנמוכים שיש באדם. אדם לא משנה מה קורה לו, נכשל בהכל, מה השם רוצה עכשיו? מה השם רוצה על פי תורה? מה השם רוצה ממני? שאני אמשיך לנסות, אמשיך לרצות להגיע למטרה, גם אם אני לא מגיע אליה. ואם אני ממשיך, סימן שאני מחובר לרצון השם באמת, כי אני עושה, אני ממשיך לעשות את מה שהוא רוצה. כמו שלגבי תשובה, אדם יש לו חשבון, אני מוכן לעשות תשובה, אז טוב, אני מצטער ואני מתחרט על כל העבירות שעשיתי, ומעכשיו אני מקווה ומאחל לעצמי שאני לא אעשה שום עבירות, ודקה אחרי זה אני כבר עושה עבירה חדשה. אז איך אני מרגיש? מרגיש מאוד גרוע עם עצמי, איזה בן אדם אני. אז מה עכשיו? עכשיו עשה תשובה. טוב, כבר עשיתי תשובה, איזה צורה יש לי? מה, אני עוד פעם מבקש סליחה? אני עוד פעם מכתה, ועוד פעם מבקש סליחה, ועוד פעם מכתה. מה, אני עושה צחוק מעצמי? עכשיו היצר כבר מתחיל להסביר לנו הסברים של איש אמת. תהיה איש אמת. מה אתה עושה הצגות? מה אתה משקר? מה אתה עובד על הקדוש ברוך הוא שאתה מבקש סליחה? הרי אתה יודע שעוד 5 דקות אתה תחזור לאותו דבר. אז מה אתה עושה הצגות? שורה תחתונה, אז תעזוב, לא צריך לעשות תשובה, כי אתה לא, זה לא בשלך, אתה לא מצליח.
אבל זה לא האמת, כי האמת היא, עשיתי מה שעשיתי, מה התורה אומרת עכשיו? בתמימות. עשה תשובה, בקש סליחה, שדה להתחיל מההתחלה. נראה לך שעוד 5 דקות עשה אותו דבר? שם יעזור ורוח הוא מחפר עוון, אני מקווה שאני לא אעשה. אני אעשה, מה עכשיו? עכשיו עוד פעם, התורה אומרת לעשות תשובה. התורה לא אומרת, תראה, אם עשית חטא 20 פעם, אז תשובה תעזור לך. עשית 21, די, עד כאן. התורה לא אומרת את הגדר הזה. אז זה שנייה, זה דוגמה, מה זה נקרא, אני רוצה את השם. אני רוצה לעשות תשובה. אבל אני לא רוצה את זה בתנאי שזה יהיה לפי הבנתי, לפי שיטתי, בזמן מסוים. טוב, אני רוצה ללמוד. אני רוצה להתקדם בלימוד. אם תוך שנה, שנתיים אני לא אגיע למה שרציתי, אז אני עוזב את הלימוד. למה? כי אני רוצה ללמוד, אבל בתנאי. איזה תנאי? שאני אגיע למטרה מסוימת, להבנה מסוימת, לדרגה מסוימת, תוך זמן מסוים. לא הגעתי לשם, אז אני כבר לא רוצה. אז אני לא רוצה את השם, אני רוצה כל מיני דרגות, כל מיני השגות, כל מיני מעמד רוחני או גשמי, וכשזה לא מצליח לי, אז אני מפסיק לרצות. אבל אם אני רוצה רצון השם, רצון השם שאני אלמד תורה. אני יכול להגיד, אשרי יושבי ביתך עוד יעללוך הסלע, קיימתי מצוות תפילה. אני יכול להגיד, בראשית ברא אלוקים את השמיים ואת הארץ, למדתי תורה. אז נו, אז מה, אבל מה יצא לך מזה? מה יצא לי מזה? רצון השם. זה נקרא רצון השם. אני רוצה לעשות רצון השם. מה אני יכול לעשות עכשיו? במצבי, בבלגן שלי, במה שלא עשיתי, מה שלא עבר עליי. עכשיו, מה אני יכול לעשות? אני רוצה להתקרב לשם. אפשר להתקרב לשם, בכל מקום, בכל מצב. איך? מה אני במצב הזה יכול לעשות לכבוד השם? אני לא יכול לעשות כלום? טוב, ריבונו של עולם, אני לא יכול לעשות כלום, אבל תדע לך שאני רוצה. אם הייתי יכול, הייתי שמח לעבוד אותך. אבל אני לא יכול. אין לי מה להגיד, אין לי ספר ללמוד, אין לי התגברות, אין לי כלום. אבל אני רוצה. אז בזה אני עובד אותך, שאני רוצה. זה החידוש הגדול שרבנו אומר פה. כן. אז הנה רבנו אומר לך כאן. על כן צריך להסתפק במועט בכל ענייני העולם הזה. טוב, זה סוגיה בפני עצמה, כמה בן אדם צריך לקחת מהעולם הזה, אבל תדע לך שיש בזה סכנה. סכנה פה, אפילו אם לא מדובר בעבירות חלילה, שאתה תתחיל להתיידד עם העולם הזה יותר מדי, תתחיל להתאהב בו, תתחיל לחשוב שזה מה שחסר לך בחיים, עוד גשמיות ועוד טעם ועוד דבר שלא טעמת, לא ראית, וזה וזה וזה. זה סכנה. רבנו אומר, זה סכנה, אל תעשה מזה עניין. נמצא, בואו נשאיר את השאלות בסוף, כי אנחנו אחרת לא נספיק כלום. נמצא שהכלל הוא הרצון להשם יתברך, אשר רק בשביל זה בא האדם לעולם הזה, והוא עיקר התכלית של האדם. וזה בחינת תשובה שגדולה מאוד, עד שיכולים לזכות על ידי התשובה שיתהפכו ההבנות לזכויות. וזהו בחינת ירידה קודם העלייה, שקודם שיש לאדם עלייה בעבודת השם, צריך שיהיה לו ירידה קודם העלייה, כי הירידה היא תכלית העלייה כמובן. כמו שהתכלית של האדם לרדת לעולם הזה כדי לרצות את השם, אז אומר רבי נתן, גם כשאדם בתוך העולם הזה, כדי לעלות למדרגה רוחנית יותר גבוהה, הוא חייב לפני זה להגיע לירידה. כי משם רק הוא יכול לרצות את המדרגה הזאת. אם הוא יגיע אליה בלי לרצות אותה, בלי להשתוקק אליה, בלי להתגעגע אליה, הוא לא יזכה לזה. לכן הוא צריך ירידה לפני העלייה. ולכאורה הדבר תמוע ואינו מובן. מדוע על ידי הירידה דייקה יזכה לעלייה? אך על פי הנ"ל מובן היטב. כי עיקר מה שבא האדם לעולם הזה הוא בשביל הרצון, אשר בשביל זה הוכרחה הנשמה לרד לזה העולם הרחוק ביותר, כדי שיתגבר הרצון ביותר לגודל ההתרחקות. על כן כשיורד ונופל חס ושלום לאיזה תאווה או עבירה חס ושלום, ואזי נתרחק יותר ויותר. זה לא סתם בעולם הזה, העולם הזה זה כבר רחוק מאוד מאוד, אבל כשאדם בתוך העולם הזה כבר נכנס לתוך האדמה, לתוך הגיהנום של העולם הזה, אז זה כבר זה רחוק פי כמה וכמה. אז מה התקווה שלו? אומר רבי נתן, אדרבה, כמה שאתה יותר רחוק, אם שם אתה זוכר את השם ולא מתייאש, אתה יכול להגיע למעלות שאחד שהוא לא רחוק כל כך לא יכול להגיע אליהם. ואז אם זוכה אחר כך להזכיר את עצמו ולשוב בתשובה להשם יתברך, אזי אחר כך בוודאי מתגבר הרצון יותר ויותר, מחמת שיודע בעצמו גודל ריחוקו מהשם יתברך על ידי ריבוי אבונותיו. על כן בוודאי רצונו חזק ותקיף ואמיץ מאוד מאוד להשם יתברך בלי שיעור וערך, ועל כן יכולים לזכות על ידי זה דייקה למעלה יתרה.
כי במקום שבעלי תשובה עומדים, אין צדיקים גמורים יכולים לעמוד. וזה לא רק בעל תשובה, כלומר מי שחטא כלפי מי שלא חטא, זה גם מי שחטא יותר כלפי מי שחטא פחות, וזה גם אני בפעם המאה שאני יכול לזכות יותר מאשר בפעם התשעים, כי אני בעצמי יכול לזכות לבחינה של בעלי תשובה ביחס לצדיק במקום שהייתי. זאת אומרת, אם אני נופל יותר עמוק ונהיה יותר גרוע, אז אם עכשיו אני אהיה בעל תשובה, אז אני אהיה במקום יותר גבוה מה שהייתי יכול להיות אילו הייתי נשאר במקום הקודם. כמובן הכל בדיעבד, אנחנו לא מחפשים לחתוך חלילה, אבל אם אדם נופל לאן שהוא נופל, אז כמה שהוא נופל יותר נמוך יותר גרוע, אז אם עכשיו הוא לא התייאש, אז הוא יכול להיות במקום הרבה יותר גבוה מה שהיה מסוגל אי פעם להיות. אז למה בעלי תשובה עומדים במקום שצדיקים גמורים לא יכולים לעמוד? כי הם זוכים לרצון חזק יותר, מחמת שנתרחקו יותר. ועל כן, קודם שהאדם צריך לעלות על עלייה גדולה יותר, צריך שיהיה לו ירידה מקודם. כי כל העליות והמדרגות הן בבחינת הרצון, כמובן מדברי רבנו זל. הרי אמרנו, מה זה התכלית? התכלית זה רצון. אז מה זה לעלות? לעלות זה לעלות ברצון, לא לעלות בהצלחה. אז אם אני רוצה לעלות, אני חייב לעלות ברצון. אז בשביל לעלות ברצון אני צריך לרדת. ואם אני יורד וממשיך לרצות, זה נקרא שעליתי. לא לפי ההגדרות שלנו של עלייה שהתקדמתי. אז כדי לזכות לזה, אז צריך לרדת למקום יותר נמוך, לפחות במחשבה. ועל כן, כשהאדם צריך לעלות לעלייה גדולה יותר, היינו שיזכה לרצון יותר ויותר, בוודאי צריך שיהיה לו ירידה קודם העלייה, כדי שיתגבר ברצון הרצון יותר. שדי זה יזכה לעלייה למדרגה גבוהה יותר, כי התגברות הרצון יותר זהו בעצמו העלייה. אדם חושב שהעלייה זה שהוא יגיע למטרה היותר גבוהה שלו. אפילו אם אתה לא תגיע בחיים שלך לשום מטרה של קדושה, רק אתה כל פעם תרצה יותר, אז באמת אתה עולה, באמת אתה מתקדם. ובאמת כשיש לאדם ירידה קודם העלייה, הוא אז בסכנה עצומה, כי הרבה נשקעו בירידתם רחמנא ליצלן. כמובן בספרים זה זמן של סכנה, כמו שכל העולם הזה זה ירידה אחת של סכנה. כי אף על פי שעל ידי הירידה וההתרחקות מתגבר הרצון ביותר, היינו אם יזכה לזכור את מעלתו ולבלי לשכוח לחשוף ברצון חזק תמיד להשם ידברה. נכון אני בגיהנום, נכון אני רחוק, נכון אני חוטא, נפלתי, הסתבכתי, טעיתי, נכשלתי בגדול, אבל אף על פי כן, בשביל להגיד את האף על פי כן הזה, אדם יש לו בחירה לא פשוטה. ואם הוא לא אומר את האף על פי כן הזה, אז הירידה הזאת היא באמת נפילה, והוא יכול באמת ללכת לאיבוד. אבל יכול להיות חס ושלום שעל ידי שירד ונתרחק ישכח חס ושלום את השם יתברך, ויפול חס ושלום לרצונו דסית רעך השם תאבות עולם הזה. אז בירידה, שימו לב איזה חשבון רבי נתן עושה פה, המטרה של הירידה זה שתתגבר ברצון עצום. הסדרה הבאה ואומרת, בוא נראה לך את מה לרצות נורא. עכשיו שאתה בעניין שהעניין שלך זה להתגבר ברצונות חדשים, אז בוא אני אראה לך איזה תאווה חדשה שכדאי לך לרצות אותה. ואז לוקחים אותו למקום אחר. אז הוא שוכח את הרצון האמיתי, ובכל מקרה, בירידה, הרצון מתעצם. בכל מקרה, זה לכאורה, אנחנו חושבים הפוך, שאדם יורד, אז כאילו הוא נהיה חלש כזה ואין לו רצונות. אומר רבי נתן, לא, בירידה הרצון מתגבר. אבל היצרה לוקח את הרצון הזה שהוא יתגבר לתאוות עולם הזה. לכן כשאדם הוא בירידה, הוא אוכל יותר, עושה שטויות, הוא מתחיל לעשות ממש, יש לו תאווה חזקה יותר. למה? כי באמת אתה צריך עכשיו לגייס רצון חדש של קדושה. ואם עשית רעך לוקחת את זה למקום אחר, אז מתאים אותך. עד שיוכל לשכוח את הרצון לקדושה לגמרי. ועל כן בוודאי באמת אשרי מי שלא חטא. כי גם האדם שהוא מלובש בעולם הזה לבד הוא גם כן סכנה גדולה. אפילו זה שבן אדם בעולם הזה והוא לא חוטא, רק בזה שהוא בעולם הזה זה מספיק סכנה. שיוכל לשכוח את הרצון דקדושי יחס ושלום על ידי הרצונות הפגומים של העולם הזה, אפילו על ידי הרצונות של היתר. מכל שכן וכל שכן, כשחס ושלום נכשל באיזה אבון וחטא ונתרחק יותר ויותר, בוודאי הוא מסוכן מאוד, כי יכול חס ושלום לשכוח לגמרי את הרצון דקדושה, מחמת שנתרחק מאוד. אבל מי שכבר נכשל באיזה חטא ואבון, ואפילו אם הרבה לפשוע מאוד מאוד, ואפילו אם עשה מה שעשה, אף על פי כן,
היא מתגברת עצמו על כל פנים, לבלי לשכוח את השם יתברך. למרות הכל יש השם, למרות הכל השם גדול והשם רחמן, ואני יכול לרצות אותו ואני יכול לרצות להתקרב אליו, ועל כל פנים יזכיר את עצמו בכל פעם, ירגיל את עצמו לחשוף ולהשתוקק להשם יתברך ברצון חזק תמיד. זה עיקר התשובה. אז שוב יש לנו הפתעה. מה חשבנו שעיקר התשובה? תהיה בן אדם, תפסיק לחטוא. ואני אומר לא, אם יעבור עליך מה שיעבור, אפילו שחלילה לא תפסיק לחטוא, אבל אתה תמשיך לרצות, זה עיקר התשובה, ולבסוף גם תפסיק לחטוא. עיקר התשובה זה לא כשאני אפסיק לחטוא, זה שאני אמשיך לרצות את השם כשעובר עליי מה שעובר. התוצאה של זה יהיה שאני אפסיק לחטוא, ויכול לזכות על ידי זה, לא רק שיפסיק לחטוא, ויכול לזכות על ידי זה לעלייה גדולה, וכל האבונות יתהפכו לזכויות. אתם מבינים מה זה? אנחנו רגילים למשפט הזה, שמענו אותו, אבונות מתהפכים לזכויות, אבל תנסו רגע להבין פשט בזה, איך זה נראה. בן אדם רצח, לא יודעים מה זה, לא נדע, אז פתאום אומרים לו, הנה חיית בן אדם. מה זאת אומרת אבונות מתהפכים לזכויות? יש כזה כוח רוחני בשמיים של תשובה, שהכי רע יכול להיות הכי טוב, בתנאי, אומר רבנו, שאתה לא מתייאש. זה התנאי היחיד. אין תנאי שתהיה צדיק, תהיה מושלם, תדע את כל השס, אין תנאי כזה. אבל התנאי הוא שאתה לא מתייאש. לא מתייאש ממה? מלרצות. אני רוצה, זה תשובה. וכל האבונות יתהפכו לזכויות, כי יכול לזכות לרצון חזק מאוד מאוד, מחמת שנתרחק יותר. והכלל הוא שאין שום ייאוש בעולם כלל. ואפילו אם האדם הוא כמו שהוא, כל זמן שעדיין הוא זוכר את השם יתברך ויש לו רצון לשוב אליו יתברך, אף על פי שזה כמה אשר הוא כוסף לשוב אליו יתברך ועדיין לא זכה לתשובה, עד רבה פגם יותר והוסיף חטא על פשע חס ושלום. איזה מין בן אדם זה? הוא רוצה להתקרב לשם, לא מספיק שהוא לא מתקדם ולא משתפר, הוא עושה יותר עבירות ויותר עבירות ויותר עבירות. זה הבן אדם הזה, מה אנחנו יכולים לאחל לו? מה אנחנו יכולים לצפות שיקרה לו? אז רבן אומר, אפילו אדם כזה, אף על פי כן, יחזק עצמו ברצון יותר ויותר, וירגיל עצמו בכל עת, לחשוף ולהשתוקק להשם יתברך תמיד בכל עת, ועל ידי זה בוודאי סוף כל סוף יזכה לצאת משטויותיו, ויזכה בוודאי לתשובה בלי ספק. מבטיחים לך, זה מספיק אם תחזיק את זה, לזכות לתשובה שלמה, לעלייה גדולה, והכל מתהפך לזכויות. ועכשיו רבנו אומר, לא רק לבעלי תשובה או למי שחטא, זה ההצעה הזאת, ודרך זה הוא הצעה טובה ונכונה לכל אדם שבעולם, מגדול ועד קטן. זה לא רק הצעה לרשעים, זה לכל האנשים בעולם, הן צדיק גדול מאוד או איש כשר באמת, צריך לצאת מדרגה לדרגה גבוהה יותר, ואין אנשים הקטנים במעלה מאוד, ואפילו המונחים בשאול תחתיות, המלוכלכים במעשים רעים מאוד, מהכי למעלה עד הכי למטה, אף על פי כן, על ידי בחינת רצון, הכל יכולים לעלות מתכלית דיוטה התחתונה עד רום המעלות, ואי אפשר לבאר בכתב עוצם מעלת הרצון והכיסופים דקדושה. כפי מה שהבנו מדברי רבנו הקדוש ז"ל, כפי מה שזכינו לשמוע מפיו הקדוש בעצמו, כי בכתב אי אפשר לבאר אפילו קצה, אפילו חלק מאלף, וכבר גילה כמה וכמה תורות גבוהות על זה אשר נדפסו כבר. אבל יותר מזה, הבנו מפיו הקדוש ומתנועותיו הקדושים ורמיזותיו הנפלאים, בעת שדיבר מזה כמה וכמה פעמים, אומר רבי נתן, מה שאמרתי לך זה עוד לא אחד מאלף על הכוח של הרצון. וצריך כל אדם כפי מה שהוא להרגיל עצמו מאוד בזה, לחשוף ולהשתוקק תמיד להשם יתברך ורצון חזק ותקיף, ושהיצרה לא ירמה אותך, מה אתה רוצה? הרי אתה לא עושה כלום. זה לא נכון, אני רוצה, אני אמשיך לרצות. זה שאני עושה או לא עושה זה עוד עניין, זה לא הוכחה שאני לא רוצה. רצון זה לא שווה הצלחה, רצון זה רצון. ודבר זה, את העצה הזאת אומר רבי נתן, יכול בוודאי כל אדם לקיים. אין עצה יותר קלה מזה, זה השורש של כל העצות, אפילו הפחות שבפחותים.
ואי אפשר לקלקל ולסתור הצעה הזאת בשום אופן מי שירצה לקיימה. אי אפשר לקלקל את ההצעה הזאת. למה? כי בשלמה כל הדברים והעצות שבעולם, יכול הבעל דבר להתגבר לבלי להניח את האדם לעשותם. אין לו כוח, אין לו זמן, הוא לא מסוגל, כל מיני חשבונות שיפריעו לו לעשות את הדבר של הקדושה. אבל רצון לבד, עצם הרצון, זה אי אפשר לסתור בשום אופן. כי יהיה איך שיהיה, אף על פי כן אני רוצה לשוב להשם יתברך ברצון חזק. אי אפשר להפריע לי לרצות. זה שורש הבחירה. הבחירה זה מה אתה רוצה. מה אני עושה, מה אני לא עושה, אפשר להפריע לי, אפשר להכביד עליי, שם יעזור שנעשה את כל הדברים הטובים. אבל, אומר רבי נתן, את הרצון אי אפשר לעצור. אין כוח בעולם שיכול להכריח אותי לא לרצות. יש כוח שיכול להכריח אותי לא לעשות, לא להבין, להיות מבולבל, להיכשל בחטא. יש כוחות. אבל לא לרצות, אף אחד לא יכול להכריח אותי. כי מי פתי ומשוגע שלא ירצה טוב האמיתי והנצחי? מה אכפת לך לרצות? אני רוצה את הטוב, אני רוצה להיות קדוש, אני רוצה לדעת תורה, אני רוצה להיות קרוב לשם, אני רוצה להיות בן אדם טוב. מה אתה רוצה? תראה איך אתה נראה. אני רוצה, מי מפריע לי לרצות? אני רוצה. רק שקשה לו להתגבר על מה שצריך להתגבר. אני עושה דברים לא טובים, ואני רוצה להיות טוב, אני רוצה להשתנות. אני לא מסכים עם עצמי מה שאני עושה. אני נסחפתי, אני טעיתי, אני לא מסכים עם זה, אני לא רוצה את זה. נכון, אני נמשך לזה ואני מסתבך בזה, אבל יחד עם זה אני רוצה להיות במקום אחר. אם הייתי יכול, הייתי במקום אחר, לא פה. אבל על כל פנים, הרצון של כל ישראל המאמינים בהשם יתברך בוודאי חזק מאוד מאוד לשוב אליו יתברך. רק מחמת שאין יודעים מעלת הרצון, שהרצון בעצמו טוב מאוד, בגלל שלא יודעים את כל מה שאמרנו, אומר רבי נתן, על כן כשרואים שכמה פעמים רצו ברצון חזק להשם יתברך. אני רוצה להיות קדוש, אני רוצה להיות טהור, אני רוצה להיות צדיק, עבד השם, לעשות חסדים, ללמוד תורה, להתגבר על המידות, לא לכעוס. ואף על פי כן עדיין לא זכו לעבודת השם יתברך. אני לא מצליח, וגם קצת פגמו יותר, ולא מספיק אני עד עושה עבירות, אז מה עשינו בזה? על כן הם מתייאשים בעצמם ושוכחים לחשוף יותר, עד שנתעלם הרצון אצלם. מה יש לי לרצות? הרי אני לא מגיע לכלום. הם תולים את הרצון בתוצאה, וכשאין תוצאות הם מפסיקים לרצות. אומר רבי נתן, זה השקר הכי גדול. ובאמת זה הפגם קשה יותר מן הכל. כי איך שהוא, על כל פנים, אל ירפא את הרצון ולא יתוש ולא יעזוב את הרצון. עד רבה, ירגיל עצמו לחשוף ולהשתוקק בכל פעם יותר ויותר, לרצון חזק יותר ויותר להשם יתברך. וזה הרצון בעצמו טוב מאוד. ויכול לזכות על ידי זה לתשובה שלמה באמת ולעלות לכל המעלות דקדושה. וזה שכתוב, השבעתי אתכם בנות ירושלים בצבאות או בעיילות השדה, מה תאירו ומה תעוררו את האהבה עד שתחפץ. היינו שכנסת ישראל אומרים לאומות והסית רחרה, שהם נקראים צבאות ועיילות השדה, שהם מבחינת חיות רעות הדורסים וטורפים, שהם מבחינת חכמי הטבע, שהם פגם הרצון כמבואר בתורה הנ"ל, שמהם עיקר כוח היצר הרע שנקרא אל אחר כפירות כידוע. אומר רבי נתן, כל הסתרא אחרא רוצה להגיד לי, אל תרצה, אין לך מה לרצות, אין טעם ברצון שלך, הרצון שלך לא מוביל אותך לשום מטרה. וישראל קדושים אומרים להם שלא יועיל להם שום דבר שהם עושים ומשתדלים לקלקל חס ושלום האהבה שבין ישראל אביהם שבשמיים, על ידי ההסתות והפיתויים שמפתים ומסיתים את כל אחד ואחד במה שמסיתים אותו לרחקו מהשם יתברך השלום. שכל זה לא יועיל להם, לא יעזור לכם. כי אף על פי שכבר נכשלנו בנו כמה וכמה פעמים, אף על פי כן אנו עדיין חפצים ומשתוקקים להשם יתברך בחפץ ורצון ותשוקה גדולה מאוד מאוד. מה אנחנו אומרים לאומות העולם? מה אנחנו אומרים לסית רחה? הרגתם אותנו, שחטתם אותנו, החרבתם לנו את הכל, שיגעתם אותנו, הבאתם לנו את כל התאוות שלכם, את כל השטויות שלכם, הכשלתם אותנו, אבל את הרצון לא תיקחו לנו. עם כל זה, אנחנו רוצים לעבוד את השם, תתפוצצו. את זה לא תיקחו לנו. אנחנו רוצים לעבוד את השם, ותדעו לכם, על ידי הדבר הזה אנחנו בסוף נגיע למה שאנחנו רוצים. כי כל מה שעובר עלינו בסוף יימחק, כי הרצון שלנו יותר חזק מכל מה שאתם עושים לנו.
אני שמחה בך, בך רבינו עונה גילה, ואני שמחה בך. מחפשים שמחה אמיתית, אמונה וביטחון, רוצים להתעורר ולהתחזק, חייגו 02-99-50,000, 24 שעות ביממה של עצות ושיעורים מפי משפיעי דרכו של רבינו נחמן מברסלב. שחמישים אלף לנשום ברסלב.